אנחנו, כדי שנגיע למלחמה מוכנים, ושגדוד החרמש יכיר את פלוגת הטנקים שלו, והמפקדים יכירו אחד את השני, לא במלחמה, אלא לפני המלחמה, כל האימונים השנתיים שערכנו, כל גדוד חרמש היה מקבל מאיתנו פלוגת טנקים, והפלוגת טנקים הייתה מתאמנת איתו קבוע. במלחמת ששת הימים, אותה חטיבת הראל, אבל הפעם כחטיבה משוריינת, הוטל עליה לעלות לירושלים, להפקיע באזור מעלה החמישה מוצא את הקו הירדני, ולהגיע בשעה 4 בבוקר לצומת רמאללה, ירושלים, עזריה, לטרון, לנתק את צפון האגדה מירושלים. המלחמה התחילה באזור שלנו בשעות הבוקר המוקדמות, כאשר הצבא הירדני כבש את ארמון הנציב וסביבתו, והפעילו ארטילריה על ירושלים העיר ועל כביש ירושלים תל אביב. כל האזור הפכנו להיות תחת אש. אני נקראתי בשעה 12 וחצי מיער בן שמן למחת אורי בן ארי. הפקודה שהוא נתן לי הייתה שחטיבה 10 תפרוץ ותפקיע ותכבוש בארבע צירים את צפון ירושלים במטרה להגיע עד אור ראשון למחרתו 0400 לתל זערה, התל שיושב ושולט על כביש ירושלים רמאללה. עם פרוץ המלחמה, המח"ט תדרך את היחידות תוך כדי תנועה ליעדים. גדוד 104 בפיקוד יגאל בן דוד, יחד עם פלוגת טנקים ו' בפיקוד עוזי רסינסקי, יגיע למבשרת ויכבוש את מוצבי הרדאר, ובהמשך יהיה מוכן לכיבוש מוצב בידו. גדוד 106 בפיקוד אהרון גל, יחד עם פלוגת טנקים ה' בפיקוד נתן פירם, ינוע דרך הקסטל כיבוש שייח' עבדל עזיז, ובהמשך יהיה מוכן לכבוש את חירבת לאוסה, מוצב בצוריק ובידו. גדוד 106 כשאר יחידות הגדוד ינוע בהמשך מזרחה לכיבוש תל אלפול, השטח החיוני ביחס לכיבוש ירושלים. הסיירת בפיקוד אמנון אשכול תנוע לבית איקסה ומשם לאזור נבי סמואל, תסייע ליחידות באספקה, אבטחה וניווט. מידיעות המפקדים עולה כי מפקד החטיבה חשב מראש כי בכל מצב בו אחד הצירים ייפתח והאחרים ייחסמו, תינתן פקודה לשאר כוחות לנוע דרך הציר שנפתח. ניתנת הפקודה לנוע. חטיבת הראל עולה בשער הגיא אל נקודות הפריצה המתוכננות, כאשר משימתה להשתלט על גב ההר מצפון לירושלים, לכבוש את תל פול על מנת להסיר את האיום על כביש ירושלים ולחבור אל הר הצופים הנצור. גדוד 95 יוצא מיער בן שמן, עולה על הכביש לירושלים, צומת נחשון, צומת שמשון, שמאלה לכיוון שער הגיא, עולה בשער הגיא בכביש מספר 1 ומגיע עד למוצא. אנחנו בעמק הארזים בסביבות שעה 5 התחלנו בתנועה לעלות לכיוון בית קיקה. בגלל השטח הררי הקשה וכדי למנוע ככל האפשר תאונות או עבדות, הורדנו את הצוותים מהטנקים והנהגים נהגו כאשר מפקדי הטנקים הובילו אותם ברגל לכיוון היעדים. נמי סמואל, עברנו דרך בית חנינה ומשם לחירבת זערה. כאן הגענו ב-0330 עם חשיכה והיינו מוכנים לעלות ולתפיסת עמדות. ארבעה טנקים ועוד ארבעה זחלמים עמדו במקום הזה והכביש היה חסום. הירדנים מתחילים לתקוף את הגדוד, אבל הכביש חסום. פלוגת טנקים שמגיעה בכביש מיריחו דרך חיזמה מתייצבת לרגלי תל אלפול. חילופי אש בין שני הגדודים, או פלוגת הטנקים הירדנית והכוח הצבאי, הטנקים שלנו. ואנחנו חוטפים אש מתל פול, וזחל אחד עולה באש, והשני עולה באש, והשלישי באש, והרביעי באש. ולהזכיר לכם שאנחנו פה נמצאים לבד, כל יתר הכוחות החטיבה עוד נמצאים רחוק מערבה מאיתנו. הם נוסעים לרוחב החזית, ואז אני מגלה, ולא פחות ולא יותר, שלכל טנק יש חבית בנזין צמודה לטנק. ואז אני נותן את הפקודה לטנקיסטים, הפסק ירי לטנקים, אלא לירות לחביות הצמודות לטנקים. ואנחנו יורים לחביות,
טנק ראשון עולה באש, טנק שני, שלישי, רביעי, והיו שם עוד ארבעה טנקים שברחו, הסתלקו מזרחה. פלוגת הסיור מובילה את הדרגים של הטנקים דרך בית איקסה, מגיעה לאותה דרך שהגדוד הטנקים עלה עליה קודם, ובעקבות הטנקים הביאה להם את התחמושת והדלק לבית חנינה, כאן מתדלקים להמשך התנועה. הכוח השלישי הוא גדוד 104, שיוצא גם מיער בן שמן ומגיע לקיבוץ מעלה החמישה. כאן הוא עומד מול גבעת הרדאר, שנקרא כאן בערבית ג'בל בטן א-סיידה. השעה הייתה 17:50, ננו נתקלנו בשדה מוקשים. הפלוגה עברה, ירדה מהשחלים, רצה ברגל, עברה ביגוף והשתלטה על רדאר אחד. במקביל, הפלוגה השנייה, אחרי שאנחנו כבשנו את רדאר אחד, נכנסה להתקפה על רדאר 2 מכיוון דרום לצפון, בערך במקום הזה. השעה הייתה 7:10 שנכבשו שני המקומות האלה. כובשים את גבעת הרדאר 1, 2 ו-3 וממשיכים לכבוש את בידו. כאן מתנהל עוד קרב, מוצב בידו שנקרא ג'בל א-שייח. מתנהל כאן קרב נוסף, והגדוד מתייצב עם הפנים לכיוון היעד, כאשר גדוד 95 כבר נמצא כאן. גדוד 106 יצא מיער חולדה ומגיע לא בכביש מספר 1, אלא בכביש העומק דרך רמת רזיאל, ומגיע מהעורף אל הקסטל, ובמקום הזה הוא ניצב מול שייח עבד אל עזיז. מתחילה הלחימה ממש מכביש מספר 1, הלחימה תחת הפגזות לאורך כל הדרך הזאת. באזור הזה נלחמים על שייח עבד אל עזיז. פלוגת טנקים, פלוגה A מגדוד 95, בפיקוד נתן פירם. היעד שלו זה כאן, איפה שאני עומד כרגע, וחירבת לוזה. החירבת לוזה זה הגבעה מרחק של כקילומטר כיוון שאני מצביע. בתל עזיז הגענו למקום כאשר ההוראה של הממפה הייתה, כל אחד שמגיע ותופס עמדת ירי, יורה לכיוון של הבונקרים הירדנים. במקום עליתי על מוקש יחד עם טנק נוסף שהיה צמוד אליי. מהריקושטים נפגעו מספר אנשי חיר. כבר בהתחלה, בשעה 2:30 בצהריים, 5 הרוגים מארטילריה. נתן פירם, המ"פ שלנו, בשלב מסוים הבין שהוא צריך לרדת מהטנק שלו, וגם כיוון את הטנקים שלנו לעמדות, כי השטח היה מאוד מאוד קשה מבחינה סלית, וגם עזר לאנשי החרמש לחפש את המוקשים ולפנות דרך. בשלב מסוים, זה לקח הרבה מאוד זמן, נפרצה דרך, ואז פלוגת החרמש של אסא יגורי נכנסה ליעד והתחילה להילחם עליו. המשפט האחרון ששמעתי אותו אומר בהלכות, אין כאן אף אחד, חבל על התחמושת, אני עולה. ואז הוא נכנס לתוך המוצב, מכניס את המחלקות שלו לתעלה לימין ולשמאל, ממשיך להתקדם ממחלקה שלישית אל מרכז היעד. החיילים הירדנים האמיצים, הם לא ברחו. הם נסוגו לאחורי היעד וחיכו לנו. אנחנו באנו משם, הם חיכו לנו כאן מאחריי. ברגע שהם ראו את אסא, אסא נהרג בערך 5 דקות אחרי שהוא אמר אין כאן אף אחד. בשלב מסוים התקבלה הוראה לטנקים להיכנס פנימה. נשארו לנו סך הכל 4 טנקים שלא עלו על מוקשים. וחשבתי היום שאני היחידי שנותר בחיים. הייתה לחימה קשה, היו חוץ מאסא, נפלו שם עוד כמה חיילים, ובשלב מסוים הפלוגה כבשה את היעד בעזרת הטנקים. הרגע, המצב הראשון, אני יצאתי משדה המוקשים לרגלי שייח עבד אל עזיז עם 42 איש מתוך 85, עם 2 קצינים מתוך 5. זה מה שנשאר לי. והמשימה שלי הייתה לכבוש את חירבת לוזה. והמגד אמר לי, 2 טנקים מחכים לך ביציאה משייח עבד אל עזיז, תחבור אליהם ותמשיך במשימה. ואני הולך ליציאה משייח עבד אל עזיז ואין שם טנקים ואין שם שום דבר. אז אני ממשיך ללכת בכיוון חירבת לוזה, בהנחה שאני אפגוש את הטנקים באיזשהו מקום. ואני הולך, מוכן למערבים, נשק דרוך קדימה, רימון ביד, עם 2 חיילים משני הצדדים שלי,
ונפתחת עלינו אש מכיוון חירבת לוזה, ואני בטוח שזה הטנקים שלנו שמחכים לי, רק שאני פשוט דעתי מצד שמאל במקום צד ימין כפי שדיברנו. אז עכשיו יש לי משימה, וזה מה שאני צריך לעשות. דיברנו על זה. זה היה הרגע הכי קשה. הסתערנו אל היעד משמאל לימין וכבשנו את הגבעה בקרב, בתעלות. 6 ליגיונרים נהרגו בתעלות. כלומר, הם נלחמו שם. 10:30 כבר, בערך 3 שעות אחרי חושך, יכולתי להודיע, יריתי זיקוק רקטה לבנה, זה הסימון שנה יעד בידי. האנשים האלה נהרגו בסביבה אחת, שהם עשו בדיוק מה שאמרתי להם לעשות. אני אמרתי להם אחריי. בשעה 02:00 החל שלב ב' של ההפקרה של החטיבה. גדוד 104, שיצא ממוצב הרדאר הכבוש, הסתער על מוצב ירדני בהתקפת לילה משוריינת, ובידו וכבש את המוצב. גדוד 106, שיצא משייח עבדול עזיז, הגיע עם שחר לרגלי נבי סמואל, וכבש עם שחר את המוצב הירדני ונבי סמואל. גדוד 95, גדוד הטנקים, עבר את בית חנינה כאשר פלוגת הסיור מובילה, וכבש את תל זהרה, שהוא בצומת ירושלים, רמאלה, עזריה, לטרון. אני חייב לציין שאם לא היינו מצליחים להשמיד את הטנקים, כפי שציינתי, לא הייתה בעיה לטנקי הפיתון הירדניים לרדת מתל פול, לעלות על גבעת התחמושת, על גבעת המפטר ועל כל דבר שהיה בדרך שם. למזלנו, גמרנו את זה בחיתו. עם אור ראשון הגיע אורי בן ארי אל קדמת הכוחות, אחרי בית חנינה, ריכז אליו את כל מפקדי הגדודים, ונתן קבוצת פקודות להמשך לשלב הבא של הלחימה. היעד הראשון היה כיבוש תל אלפול, שנחשב לאחד היעדים שאמורים להיות הקשים ביותר. גדוד 106, שנקטש אחרי הלחימה שלו בשייח עבד אל עזיז, עדיין נמצא ראשון, ולכן הוא מקבל את המשימה לכבוש את תל אלפול, יחד עם הטנקים שנמצאים איתו מתחילת הדרך. בפקודה החטיבתית, תפקיד הגדוד היה לתת את החיפוי באש על תל פול כדי לעזור לחטיבה לכבוש את תל פול, וכך זה נעשה. אבל הגדוד שמסתער על תל פול הוא גדוד 106, פשוט בנסיעה על הדרך לגדוד 106 נשאר פשוט לנסוע ולעלות על התל תוך כדי ירי פה ושם. העלייה עצמה הייתה ללא בעיה חוץ מבעיה טכנית, כי זו הייתה עלייה די תלולה, אבל לא יותר מזה. הגענו לפסגה ונעמדנו עם החזית כלפי דרום מזרח. תל אלפול בידינו. באותה שעה פלוגת דוחיפת שריוניות מאוישות בצנחנים שסופחה לגדוד 106 בלילה. פעלה בעיקר בין תל פול לבין חיזמה, ולצערנו הגדול נהרג שם מפקד הפלוגה סרן אהוד שני. המח"ט הגיע לכאן לראש תל אלפול, מצביע על המפה ואומר למג"ד, יש לך 4 יעדים. אחד, מערך שעפת, שזה מערך דו-פלוגתי, גבעת המבטר והגבעה הצרפתית, זה היעד. ההוראה היא לא להתעסק ביעדים הקרובים, להסתער בנסיעה, מה שאנחנו קוראים הלם שריון, אש לכל הכיוונים, ולנוע מהר עד לכאן. אם המח"ט בתוך הכוח הזה והמג"ד, חפ"ק המג"ד 106, מגיעים עד גבעת המבטר בלי התנגדות. אני רוצה להדגיש עוד סעיף לפקודה כאן. לא לירות בתותחים בשלב הזה. למה? כי כל פגז שלא יפגע במטרה יפגע בירושלים שלנו. ולכן יורים רק במקלעים. יצאנו לדרך, ירדנו בנסיעה מהירה, בנייה מאוד דלילה מסביב, ירי לכל הצדדים. ברגע שהגענו כאן, הטנק הראשון ירד מגבעת המבטר לכיוון גבעת התחמושת. טנק שהיה בסיוע לצנחנים, טנק של החטיבה הירושלמית, של הפלוגה הסודית, מה שנקרא, שהיה בסיוע לצנחנים,
ראה טנקים יוצאים מהמערך הירדני, דפק לנו את הטנק הראשון, וכל הכוח שהיה כאן בנסיעה מהירה קדימה, הכניס, כאן, בנסיעה קדימה, הכניס רוורס, חזר אחורה לפני גבעת המבטר, להתארגנות, כי לא היה כל כך ברור מי יורה על מי. למחרת היה ברור, אמר טנק ירה, הקמן אמר אין טנקים ירדנים בירושלים, אז היה ברור לגמרי שמדובר בטנק יהודי. במקביל לזה, התחילו להיות הרבה פצועים והרוגים. הדוקטור שלנו פתח תאגד לאורך בית חנינה, לשם פינינו כ-136 פצועים, ובעזרת שני מסוקים פינו את כל הפצועים להדסה ירושלים, וכולם נשארו בחיים. עשה את זה פרופסור חנוך ברון, שהוא היה אחד הפרופסורים המאוד מאוד מכובדים בהדסה. עמדנו את פלוגת ח', פלוגת החרמש, לאורך הכביש. החיילים הוציאו את הידיים החוצה מהזחלמים, אני מושיט את היד ואני רואה את זה כאילו שאני רואה את זה כעת בשטח, ועבר הרופא עם חופשיים שלו, הצביע, העבירו דם מחייל לחייל, מחייל לפצוע, בצורה כזו הצליח להשאיר את החיילים בחיים. אבל בשעה שהחפקים נסוגו לאחור, פלוגת חרמש של גדוד 106, החלה להילחם בתוך גבעת המבטר. שלושה זחלמים נלחמו, ירו, אחד מהם חטף רימון לתוכו, המ"פ נהרג ועוד ארבעה חיילים, ונפצעו היתר. הנהג היחיד שלו נפצע, לקח רוורס ויצא החוצה. זחלם שני נלחם מול בונקרים, הוציא שבועים מתוך המקצה, מפאתי היד. זחלם שלישי יורה לכל הכיוונים, לתוך התעלות, לתוך הבונקרים, עד שהוא ראה שהוא עומד שם לבד, הוא מחכה שיבואו אחרים. הוא אומר, אני חיכיתי לכולם, ובסוף ראיתי שכולם זה אני. אז הוא, כשראה שכבר עובר זמן, והוא רואה את החיילים הירדנים מורידים את החולצות והופכים לאזרחים ובורחים, או נסוגים נקרא לזה, אז הוא פשוט הסתובב לאחור וחזר אל הכוחות שהיו מאחור. בסך הכל, על הקטע הזה, שמתל אל פול עד גבעת המבטר, חטיבה איבדה 8 לוחמים. למעשה, בכיבוש גבעת המבטר, בגבעה הצרפתית, הסתיים הקרב על השטח החיוני של ירושלים וכוחותינו שלטו על העיר. בשישי ביוני, 10 טנקים שכרגע היו מרוכזים באזור תל אל פול, שתי פלוגות, עברו אל הצנחנים, תפי הצנחנים, והמשיכו להילחם עם הצנחנים למחרת בשביעי, גם בליל השישי שביעי וגם בשביעי, בלחימה על העיר העתיקה, בכיבוש העיר העתיקה. טנק מחטיבת הראל במקרה היה הראשון שהגיע לשער הראיות, לצערו הרב השער צר מדי בשביל טנק שרמן. איתן אריאלי, שהיה מ"פ, ארגן את הפלוגה, והגעתי לסמטה של שער הראיות. נכנסתי לסמטה הזו, והתקרבתי לשער הראיות, הוא היה נעול, הוא היה סגור. עשיתי הערכת מצב בהירה, אמרתי את השער, אני לא יכול לעבור כי אני יותר רחב מהשער. אם אני אראה בו חש, אני אעשה בו חור קטן. אם אני אראה בו חש נפיץ, אז אני אעשה לו איזה, קצת יראה את הצבע. החלטתי שאין לי מה לעשות, אני רק אפריר. חזרתי בחזרה, והסתדרתי על הכביש ועוצרתי את כל היתר הכוח שעמד אחריי. יותר מאוחר, הגיע מות הגור שהיה אחרינו, והוא נכנס כבר עם הזחל ועם הכוחות דרך שער האריות. שמענו ברדיו אז את ההודעה שהשדר רץ לכותל המערבי ואומר שידיו נוגעות בכותל המערבי. זו הייתה הפעם הראשונה שהבנתי איפה אני ממש. והיינו שם 4 טנקים, אנשים מבוגרים כבר במילואים, כולנו בכינו. עד הרגע הזה אני מתרגש. כשהגענו לאזור קו פרשת המים, שהיינו צריכים להתחיל לרדת את הירידה הגדולה מקו פרשת המים לבקעה, שומעים את השיר ירושלים של זהב.
פעם ראשונה. אנחנו מסתכלים ימינה, דרומה, רואים את כיפת הסלע. ומי שהיה לידי, התחבקנו, התנשקנו ובכינו כמו ילדים קטנים מרוב התרגשות. ירושלים של זהב, הנה אני גם עכשיו מתרגש, והנה אתה רואה את כיפת הסלע. זה היה בשבילנו דבר מרגש ביותר. חזרנו אל בוטה.